אני היום 4 חודשים אחרי הטיפול האחרון, אין לי שום הגבלה בתנועה, אין לי בכלל כאבים, וניצלתי מניתוח בזכות הגלי הלם. אז תודה רבה. אחרי 3 טיפולים, בגלי הלם, אצל דוקטור צין, פשוט עברו הכאבים וחלפו ואינם יותר. מאז עבר כבר קרוב ל10 שנים. ולאחר סדרת טיפולים, חזרתי לתפקוד מלא, ללא כאב, ממליצה בחום. תקשיב, אני הייתי קם בבוקר. אני לא יכול הייתי לדרוך על הרגל. לא טיפולי פיזיותרפיה עזרו לי, ולא תרגילים שנתנו לי, ואז המליצו לי על דוקטור צין. עשיתי עד היום 2 טיפולים. חייב להגיד שהמצב השתפר לאין ארוך. א', אני קם בבוקר, אין לי כאבים בכלל. חזרתי לרוץ. יכול להיות שאני אעשה עוד טיפול או 2, אבל המצב השתפר ואני מרגיש נפלא. דוקטור צין, תודה רבה. אז גיליתי את העניין של גלי הלם. מה לא ניסיתי לפני? פיזיותרפיה עם כל מיני מכשירים שקניתי, גלי רדיו, כלום לא עזר. התחלתי כמה טיפולים של גלי הלם, אחרי 4 טיפולים היה כלא היה. הטיפול המסור והמעולה של דוקטור צין החזיר אותי בחזרה לחיים רגילים, בלי שום בעיה. שלום, אני דוקטור דן צין, מומחה באורתופדיה, מתעסק בגלי הלם כבר 20 שנה. עד היום טיפלתי באלפי מטופלים והצלחתי לעזור לרובם.